זאת הייתה פגישה לא שגרתית, לא מובנת מאליה. ראשי רשויות ערביות נועדו בחסותו של ראש השב"כ רונן בר עם שר האוצר סמוטריץ', שסירב להעביר כספים שהובטחו לרשויות הערביות. אחרי 5 שעות יצא אשן לבן ממתי השבק בתל אביב. אני שמח לבשר לכם שממשלת ישראל קיבלה את דרישתי להקים לראשונה מערכת של הפעלה, בקרה ופיקוח על התקציבים המועברים לרשויות הערביות כדי למנוע את זליגת התקציבים לארגוני הפשיעה. המערכת הזו שתחול על כלל התקציבים, גם השוטפים, מענקי האיזון, גם תקציבי הפיתוח, תובא לאישור הממשלה. ועד שלא נוודא שהיא קמה ופועלת בשטח, לא נעביר שקל אחד. בזה אחר זה הגיעו ראשי הרשויות הערביות למטה שירות הביטחון הכללי. הם לא תלו הרבה תקוות באירוע, אבל התפנית חלה כששרי האוצר והפנים, ראש השבק והמפכ"ל נועדו בלי ראשי הרשויות וסיכמו על מנגנון העברת הכספים. הדבר הכי חשוב גם כן מבחינתנו שסוף סוף מישהו לוקח אחריות ואומר כל ההחלטות של הממשלה הקודמת לרבות החלטה 550 תכובד כשונה והתקציבים יעוברו ואין שום כוונה לבטל או לעצור אותם. הפגישה תוארה בשעותיה הראשונות כקשה מאוד. ראשי הרשויות הטיחו בסמוטריץ' שהוא אינו מעביר את הכספים מתוך גזענות. סמוטריץ' הסביר שהוא חושש מארגוני הפשיעה. בסוף הפגישה אמר שר האוצר שרק חמור לא משנה את דעתו. ראשי הרשויות הערביות ביקשו, אם מפקחים אז על כולם, לא רק על הערבים. סוכם והובהר שמנגוני הפיקוח הם לא יהיו לערבים בלבד. כי לערבים בלבד זה החתמה לחברה שלמה. והמנגנונים הם יפעלו על כל הכספים לכל החברות, רק לחברה הערבית מפורשות. על פי הסיכום, הכסף יועבר לרשויות הערביות דרך משרד הפנים בראשותו של משה ארבל, שראשי הרשויות זוקפים את סיום האירוע לזכותו. ראש השב"כ הבטיח להגביר את מאמצי הארגון במסגרת החוק כדי להילחם בפשיעה. לחברה הערבית בכללותה במגמת השתלבות, והרוב הנורמטיבי שמבין את החלופות מעדיף אבולוציה ולא רבולוציה. אבל אני מציע, בואו לא נשכח את הזמרים, השחקנים, הספורטאים, הרופאים, ובוודאי את החיילים והקצינים הערבים הרבים, שמעשירים את התרבות, הביטחון והידע בישראל, ומייצרים לחברה שלנו פנים מגוונים יותר. מי שלא הופתעה מההחלטה של שר האוצר היא שרת הפנים לשעבר, איילת שקד, שצייצה היום, התקפל כמו טטלה. כך היא נשמעה אחרי החשיפה של כתבנו מיכאל שמש. אתם תראו שבסוף הוא יעביר את הכסף, הוא יגיד שהוא שם מנגנוני פיקוח, זה מנגנונים שאנחנו הכנו, וכך הוא ירד מהעץ, זה מה שיקרה. כעת מקווים ראשי הרשויות הערביות שהדברים שנאמרו בחדר יתורגמו למעשים בשטח.